ברשות ראש הישיבה, הרב ליכטנשטיין, הרמי, ידידים יקרים, שהגיעה אליי הזמנה להשתתף כאן ביום ירושלים בישיבה, ידעתי מראש שהדבר יהיה קשה, מכיוון שהייתה לנו מסיבה מיוחדת מכפר עציון, שהערכתי שתתמשך, ובכל זאת לא עניי עירך, אבל בני עירך קודמים. וגם בירושלים סיפרו לי כמה הזמנות. יחד עם זאת, אני מרגיש ששדה חסדי עם ביתי, בית ישיבת הר עציון, ועוד שמורים בי זיכרונות מאוד מיוחדים מהשנים הראשונות לכינונה של הישיבה ולימי ירושלים שנערכו בה גם כשעדיין לא היו ישיבות הסדר לרוב, ולעיתים כשהיינו שועטים ברחובות ירושלים, למי שזוכר את הדברים, היינו לא כל כך רבים. זכור לי גם כחסד מיוחד, קיוויתי שאספיק להגיע כשהרב עמיטל יהיה כאן עדיין, השיחות של הרב עמיטל בשנים הראשונות ליום שחרורה של ירושלים. מן הסתם, הציבור שיושב כאן מכיר את הרב עמיטל, ראש הישיבה, אבל אינני יודע אם הוא מכיר את שיחות אש הקודש שלו בשנה, שנתיים ושלוש הראשונות ליום ירושלים. זכורה לי במיוחד שיחה אחת שלו. בשעה עוד שהישיבה הייתה בכפר עציון, לפני שהיא עברה לכאן. כידוע לכם, בשנים הראשונות, בפחונים ובתנאים לא תנאים, די סמוך גם למגוריי שלי, הייתה ישיבה, ישיבת הר עציון, שהייתה לנו זכות להיות שותפים בהקמתה בכפר עציון. ולפעם הראשונה אני חושב שהישיבה הייתה. היינו שותפים יחד, בני כפר עציון ותלמידי הישיבה, המחזור הראשון שאני רואה בו כמה פנים בודדות ליד הרב יעקב מדן, המחזור הראשון, וכמה כאלה שאינם עמנו פה היום, שאנו בסערה שמיימה במלחמת יום הכיפורים. והרב עמיטל עמד נרגש, אני חושב שזה היה בבית הכנסת של כפר עציון, שהיה עוד אז במקום של חדר האוכל של קציני הלגיון, בני הכמעט הבודד שנותר לפריטה בסמוך לנווה עובדיה. ובין השאר אמר את המילים הבאות: אני הגבר ראה עוני. כשהייתי ליד המשרפות באושוויץ, נער שהיה סבור שהעם היהודי עומד להיות מושמד וקלה מן העולם. אילו היו מספרים לי אז, בתוך גי הצלמוות הזה, בתוך התופת הזאת, שאני עתיד לעמוד כאן בגוש עציון המתחדש כראש ישיבה, לאחר שזכינו לקיבוץ גלויות אדיר כזה, לתקומת מדינת ישראל, לשובנו לירושלים, לשחרור חבלי ארץ אלה, לשיבת בנים לגבולם, ואני אעמוד כאן כראש ישיבה, אילו היו מספרים או מתארים לי תמונה כזאת,
הייתי חושב שאפילו לספר דמיון היא לא שייכת. זה היה נסגר מכל דמיון. והנה, יצאתי מגי צל מוות ועליתי לארץ ישראל ולחמתי בתקומת המדינה. וזכיתי גם לראות במו עיניי בשחרורה של ירושלים ולשמוע את הקול הקורא הר הבית בידי. וזכיתי כאן לכונן ישיבה בגוש עציון לאחר חורבנו שלו עם שיבת הבנים לגבולם. ואני רוצה לומר לכם, כך אמר הרב עמיטל, שכל הדברים הללו פרוסים עלי ספר, כתובים בתנ"ך שלנו, אחז בידו תנ"ך, ואמר, הנה כאן, אומר לצפון תני ולתימן אל תכלי, אל תכלי, הנה כאן. אתם הרי ישראל על פכם תיתנו ופריכם תספו, לעמי ישראל כי קרבו לבוא. הנה כאן, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו, והקדוש ברוך הוא מנחם אותה, מוחה את דמעותיה, ומבטיח לה, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו מארץ אויב. ויש תקווה לאחיתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. מי שחושב שמה שכתוב בתנ"ך ומה שמתחולל כאן לנגד עינינו, שאין קשר בין הדברים, מצידי יכול לקחת את התנ"ך, ולזרוק אותו לפח. זוכר את הביטוי הזה. מצידי יכול לקחת את התנ"ך ולזרוק אותו לפח. ואנחנו שמענו את הדברים, וליבנו פעם לעומתם. ועל כן בחרתי לפתוח, לא כדי רק להזכיר נשכחות מימיה הראשונים של הישיבה, אלא כדי לומר שבתוך כל המציאות הזאת של המעלות ושל המורדות ושל המשברים ושל הסיבוכים, מי שאיננו רואה את מהלך גאולתנו ובדות נפשי ואת נקודות הציון הגדולות שלו ביום העצמאות וביום ירושלים, או שהוא עיוור או שהוא כפוי טובה. ומי שאיננו עיוור ומי שאיננו כפוי טובה צריך לעמוד ולומר בשם ובמלכות הלל. ולומר, מעת השם הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. על דעת הסיבוכים, על דעת המשברים, שפוקדים אותנו מאז ועד היום. כי צריך לדעת, מלחמת ששת הימים לא תמה. בעצם אפשר לומר גם, שמלחמת השחרור לא תמה. אבל בוודאי, מלחמת ששת הימים לא תמה. ואותם מאבקים עצמם, קודם כל של אויבינו המבקשים את נפשנו, ואומרים לכו ולקחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד, תקפים ועומדים עד עצם היום הזה. לובשים צורה, פושטים צורה, אבל גם אז במלחמת ששת הימים, מי שזוכר את הימים שכתבו למלחמה, שמענו את הקולות שעולים מן היאור, אז ממצרים, וקוראים ג'יהאד, ומדברים על השמדה טוטלית של מדינת ישראל. וגם המאבק על שלמותה של ירושלים, ועל שיבת הבנים לגבולם,
מאבק מבית ומחוץ לא תם. מלחמת ששת הימים לא תמה. אבל דווקא משום כך, אנחנו צריכים להעלות על נס את זכר הימים ההם, וליטול מהם את העוז, את העוצמה, את הכבוד, את ההוד, את קידוש השם הגדול שהתרחש לנגד עינינו באותם ימים, ולשאת אותו עמנו כלחם חוק, ואם תרצו כאש מחווה, שאנחנו ממשיכים הלאה בדרך העולה ובדרך שבה השיר לא תם, הוא רק מתחיל. ועל כן, כה חשוב לספר באותם ימים, ואני גם באופן אישי מרגיש שמכיוון שזכיתי להיות שותף בחוויה הזאת, שלא הייתה לי עוד כדוגמתה בכל ימי חיי, ולא רק לי, ולכל מי שחווה אותה. ואני מרגיש חובה קדושה להזכיר ולשתף בלו במשהו בדברים האלה, מפני שבאמת איננו עוסקים בנוסטלגיה ולא מתרפקים על זיכרונות, אלא נושאים עמנו פרקי תנ"ך שנכתבו בדורנו, אם תרצו, ושיש בהם עוצמה וכוח לאפשר לנו לחטף ולהמשיך הלאה בדרך העולה בהתאם. וכמובן גם לעמוד, מה הושג ומה לא הושג, למה זכינו ולמה לא זכינו, ומה רב עוד הדרך לפנינו. ראשון הכתוב אצל אליהו, קום אכול, כי רב ממך הדרך. כך ביטוי נפלא, תשימו לב, כי רב ממך הדרך, לא כי רבה עוד הדרך לפניך, כי רב ממך הדרך, אני מפרש, הדרך יותר גדולה ממך. אתה עם כל הכבוד לך, הדרך גדולה ממך. ואם תבין זאת, אז תלך עד הר האלוהים חורב. זאת, אזכיר, כבר שהזכרתי את הרב אביטל, את מורי ורבי, הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, שהיה שותף עמנו, וזכינו לעמוד לידו ולראותו בעתו בכותל בעת שחרור ירושלים, ביום הזה, יום שחרור ירושלים. אבל כששבנו לישיבה לאחר המלחמה, מן הקרבות, תלמידי הישיבה מהמקומות השונים, והגענו לביתו, ליום רביעי היה שיעור קבוע באורות הקודש בביתו של הרב צבי יהודה, לא ישכחהו, שם כל שונה וסוגתה של תלמידי ישיבת מרכז הרב, וגם של הבוגרים, כגון הרב דרוקמן, והרב ולדמן, והרב צפניה דרורי, והרב יעקב אריאל, הם שמירים היום גם בכל רחבי ארץ. אז רבי צבי יהודה, ששבו התלמידים, זמן קצר לאחר המלחמה, הפתיע אותנו בשאלה, נו, מה לומדים עכשיו? רצה לומר, הלא התחדשו עלינו כאלה דברים, ומאורעות כה כבירים עברו עלינו, אז מה השם אלוקינו שואל מעמנו עכשיו? מה לומדים עכשיו? הסתרדנו מים החדר. ואני הקטן, זהיר שבחבורה, אדיוט קופץ ברוש, הרגשתי אולי בזכות המלחמה שהשתתפתי בה את היכולת לומר, ואמרתי, הרב, אולי הגיע הזמן
ללמוד הלכות בית הבחירה. כמובן לא התכוונתי רק להלכות, אלא לחיות את ההלכות הללו ולממש אותן. הסתכל בי הרב ציודה ואמר לי, אני לא אגניקו לי במילאי חנה, חנה אומר, יש לנו עוד הרבה שנים ללמוד הלכות מלכים ומלחמותיהם. והיה רב ציודה. תבינו, בכל מזמור יותק למדינת ישראל, שבו הוא קרא איפה שכם שלנו ואיפה חברון שלנו, ועם כל ההתפעמות הגדולה של צפיית הגאולה, בפיקחון, כמעט אפשר לומר, אכזרי, הוא אמר לנו, יש לנו עוד הרבה שנים ללמוד הלכות מלכים ומלחמותיהם. כשנפצעתי במלחמת יום הכיפורים, שכבתי בתל השומר, נזכרת, אחרי הזמן שבו פרפרתי בין החיים והמוות, בא לבקר אותי, מעניין מאוד, הרב ויגדור נבן צל, בימים רבה של ירושלים, דומן שעד עוד לא היה רב של העיר העתיקה, והביא לי הלכות מלכים של הרמב״ם עם תורת המלך, ספרו של הרב אריאלי, על הלכות מלכים ומלחמותיהם, ואמר לי, כך, זה הזמן ללמוד את זה. ובאמת, זכיתי ללמוד שם אל תל השומר את הלכות מלכים ומלחמותיהם בעיון רב. ואז ביקר אותי הרב שלמה גורן, זכר צדיק לברכה. והרב שלמה גורן, הוא אז חילק ספרי תהילים קטנים לכל הלוחמים הפצועים, והכרנו זה את זה. ואמרתי לו, לרב גורן, לא אשכח את השיחה הזאת, אני רוצה לומר לך, כבוד הרב, שאתה זכית למה שלא זכו מלכות בית חשמונאי. על בית חשמונאי נאמר, אחר שמתארים את בית המקדש ומדליקים את המנורה הטהורה ומחדשים את העבודה בניסים ובנפלאות, לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל והודעה. אבל אתה, כבוד הרב, זכית, כמו שאומרים היום, אונליין, בו זמנית, שם בכותל, במלחמת ששת הימים, בשעת מנחה, ראשונה בכותל, אחרי שחרורו, לומר בשם ובמלכות, מבחינת בעל הנס שמכיר בניסו. הלל. אני נזכר, אגב, באמת, החוויות שהיו אז באותן שעות ליד הכותל לא ישכחו מאיתנו. לעד. גם ההתרגשות, גם קולות השמחה והבכי שהיו מעורבים זה בזה, כמעט כמו התיאור בספר עזרא בעת בניין הבית, ואינך יודע מה כל נשמע יותר, הבכי או השמחה, ובמיוחד כשעמד הרב גורן ואמר אזכרה לאלה שנפלו במלחמה, ואז התגברו קולות הבכי, ומיד כשהוא סיים, ניגש לכותל, הרב ישראל אריאל. הרב ישראל שטיגליץ אז באותם ימים, שהיום עומד בראש מכון המקדש, אני משאר לעצמי שאנשים כאן, השם הזה אומר להם, דבר אחיו של הרב יעקב אריאל, אבל בעל ייחוד לעצמו. ניגש לכותל ורצה לומר תחנו. הושיט את היד, התכופף, לומר תחנו. תפס אותו הרב גורן באורפו, ואמר לו, תחנו אומרים עכשיו? הלל צריך לומר, ולא תחנו. ורב ישראל אמר, אבל הרב, אני בדרך לכאן אספתי את הגופות של החללים, של החברים שלי.
אני הוכרח לומר, תחנו. אמר לו הרב גון, אז תאמר תחנו בצד. אנחנו פה, נאמר הלל. עמד וברך בשם ומלכות, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. זכות גדולה. לא לשנה אחרת, אלא בו זמנית. אבל לא גמרנו את ההלל. מפני שתוך כדי אמירת ההלל, פתאום התחילו יריות מכיוון העיר העליונה, דהיינו, מכיוון הרובע היהודי, שעדיין לא תומר לגמרי, משרידים של אנשי הלגיון וכדומה, והמפקדים שלרגע נסחפו באווירה הזאת שהסתררה שם, אמרו ישר לעלות על חגור, ללבוש כובעי פלדה ולהמשיך את המערכה, וכך תוך כדי המלחמה, תוך כדי אמירת ההלל שנשארו לומר, אנחנו התחגרנו ורצנו לכיוון האזור של הרובע היהודי כדי לעשות שם עוד מה שנדרש כדי למצוא את אחרוני שרידי הלגיון. בעיניי זה גם דבר. מאז כל שנה אנחנו גומרים את ההלל, אבל את ההלל הראשון הזה לא גמרנו. התחנון מזה וההלל מזה. והברכה מזה, ואי סיומו של ההלל מזה, מבזיקים אצלי כל פעם מחדש, כמו גם התמונות שעוברות לנגד עיניי, שם ברובע היהודי, הרוס חלוטי, צורה שקשה לתאר, ואנחנו מאתרים את חורבת רבי יהודה החסיד ואת בתי הכנסת הספרדים, שעכשיו שוקמו כמובן, ושופצו לכבוד ולתפארת, אבל אז באותם ימים היו חורות ועליהן גללי עיזים, עד כמעט עד התקרה, והכל הרוס כל כך ומפויח כל כך. 19 שנה עברו, והלגיון בוודאי לא בכדי, השאיר את ההרס והחורבן, זכר לחורבן, גם הם מקיימים את מצוות זכר לחורבן. כדרך שכאן הרחיבו את גוש עציון, והרסו אותו עד אפר, ושיחטו את הבערות, ועקרו את המטעים, והרסו את הבתים, ועל המקום שבו היה בית הכנסת שלנו, הקימו בית שימוש. זה המבנה האחד שהרסנו מיד כשבאנו. ואני צריך לומר לכם, זאת, מתוך הכותל, מתוך ההלל, לעמוד, אני זוכר את הרגע הזה, שם בתוך ההריסות, החורבות האלה של בתי הכנסת הספרדיים, ולהציץ דרך אשנב כזה חור בקיר, שצופה אל כיוון הר הבית, ומין תחושה כזאת של עין אחת בוכה והשנייה צוחקת. ההרגשה הזאת של עין אחת בוכה והשנייה צוחקת ליוותה אותנו לאורך כל המערכה, לאורך כל המלחמה. ליוותה אותנו כשלחמנו בגבעת התחמושת, ונפלו שם עשרות, עשרות מחברינו בקרב עקוב מדם. היא ליוותה אותי שעמדנו עם המפקד הבלתי נשכח שלנו, המפקד שלנו, גיורא אשכנזי, השם יקום דמו, שהיה אישיות משכמה ומעלה, דמות שכל הפלוגה אהבה והעריצה בו זמנית, ומילה שלא הייתה קודש. בן השומר הצעיר, חבר קיבוץ רשפים,
כדי להמחיש לכם משהו מהאווירה של אותם ימים. לחמנו עם גיורא בפריצת גבעת התחמושת עם הבונגלור, וגם שם קיבלנו כמה חברים הטובים שלנו. ואחר כך בגבעת התחמושת בבית הספר לשוטרים הגענו למלון אמבסדור. מלון אמבסדור נמצא באזור של שייח' ג'ראח, וככה עם מזיעים וחמוצים מדם, וכן, בשעה שקפצנו לתוך התעלות, דרכנו על גופות. אנחנו מגיעים למלון הזה, מלון אמבסדור, פתאום ככה מין ספות, איזה טרקלין רחב, והחבר'ה לרגע של התפרקות ככה מתגלגלים להם על הספות עם המדים והחגור והנשק. מולנו ויטרינה. ובתוכה, מאחרי הזכוכית, כל מיני חפצי חמדה, שעונים, תכשיטים, וכל מיני דברים כדרך שיש בבתי מלון. אז עוד לא היו פקודות מטכ"ל, ובכלל היה בלגן עצום. ההנחיות בכלל לא היו ברורות. לא התנסינו עוד בדברים שמתחילים להתקרב לכגון אלו. אחד החבר'ה לוקח את הנשק, רוצה לנפץ את הויטרינה, כדי שהחבר'ה יקחו שלל מזכרות ויביאו הביתה. ואז גיורא ככה סד מזווית עינו את זה שרצה לנפץ את הזכוכית, נעמד, לא אשכח את התמונה הזאת, נעמד ככה על יד הויטרינה, עם הידיים שלו מאחור, ואמר, אוי למי שיעיז לקחת שלל. תדעו לכם, עכשיו תשמעו, עומד את זה בחור בין השומר הצעיר, תדעו לכם שהמלחמה שלנו לשחרור ירושלים היא מלחמת קודש. ואנחנו שלוחים של העם כולו. וברגע שתתחילו לקחת שלל, כל אחד יחשוב על עצמו, והמלחמה תאבד את ערכה בעיניכם, ועוד תריבו ביניכם מלוקח מה? והכל, אני זוכר, אמר, ילך פייפן. אוי למי שיקח שלל. ואני עמדתי והתבוננתי בו, וראיתי לפניי את יהושע בן נון, שמזהיר את העם שלו לקחת מהחרם משלל יריחו. אינני יודע אם האסוציאציה הזאת עמדה לנגד עיניו, אבל ממקום שיהושע בן נון ידע, גם הוא ידע. אפשר להשתמש בממרה החסידית הזאת. והבעל שם טוב מסופר פעם שהוא אמר, אני את הירושלמי הזה לא הכרתי, אבל מאיפה שהירושלמי ידע, גם אני ידעתי. ביום למחרת, ברכס הזה, שבין הר הצופים להר הזיתים, ליד אוגוסטה ויקטוריה, הוא נפל. לא הרחק מהמקום שבו נמצא היום בית אורות. אני הייתי רץ מבי, ורצתי אחריו שהסתערנו על הרכס הזה בתוך החורשה של אוגוסטה ויקטוריה, ודאי מכירים, אחרי ששתי טנקים שלנו שהתחילו לנסוע עלו על מוקש, היינו צריכים לפרוץ ולהתקדם בעצמנו. פתאום פרץ יריות מתוך החורשה, אנחנו כבר הערכנו שאולי חוט השדרה של הלגיון נשבר, אבל עוד היו שם ככל הנראה כמה לגיונרים. וגיורא חטף כדור ונפל במקום. אני עוצר לרגע נתהם, לא יודע את נפשי עם מכשיר הקשר עליי, ואז אני שומע את קולו של הסמך מפה שלנו, מיכה חורין, שמכיר, חבר קיבוץ טירת צבי, אומר, סועק לי,
חנן כעת מוכרחים להמשיך, שוטפים את היעד. ואנחנו רצים קדימה ומגיעים עד קצה ה... עד מה שהיום רחוב בן עדיה. מאחור נשארים חופשים לטפל בגיורא, כבר לא נפל במקום, באמת. ושביל הפלוגה שלנו, זאת הייתה טראומה שליוותה אותנו אחר כך לאורך כל הדרך. ואנחנו עומדים על הרכס הזה, הרכס הזה של בין הצופים והזיתים, ולפתע רואים לנגד עינינו את ירושלים מזווית שבחיים שלנו לא ראים אותה. תזכרו, באותם הימים כמעט לא היה מקום שממנו אפשר היה לראות את הר הבית. ומי שהיה מחפש גם היה מציץ באיזשהו אשנב ולא ראו. ואת הכותל ודאי לא ראו. ואנחנו עומדים ככה בשעת בוקר, ולנגד עינינו פתאום ירושלים כאילו עולה מתוך ספרי האגדות, עם החומות ועם השערים ועם כיפת הכסף ועם כיפת הזהב, וכך שעת בוקר והכל מואר באור של, באור שמש זוהרת. וכן, שוב, עין אחת בוכה והשנייה צוחקת. ואתה עוד לא מפרנס בהרגשות לבך את נפילתו של גיורא מפי שלנו, והנה כאן ירושלים. והימים גדולים, ואתה עומד קטן לעומתם. לא יימנע כאן מלספר, ובעיניי זה מעשה מופת, אבל הוא מתועד וקלטת. שנים עברו, ואני נסעתי בליבי כל הזמן את זכרו של המקום הזה שבו נפל גיורא, והייתי פוקד אותו, גם הייתי באופן אישי מדי פעם, אבל לא עשינו בדבר. אחרי שנים, בא אליי חברי הטוב, מתי דן, לא יודע אם מוכר לרבים מכם, רבי יצחק ודאי, אחד מהאנשים החשובים שגואלים את ירושלים, דונם אחר דונם, היום דרך אגב, קצת ציירנו לראות את המפעלים הגדולים, בקדמת ציון, אצל התימנים, שכונת התימנים, כמובן במעלה הזיתים, ברוך השם. אומר לי, מתי דן, יש לי בשורה טובה בשבילך. אני יודע שיש לך פינה מיוחדת לאזור הזה. נמצאה פה איזושהי חירבה, בעצם היא ארמון, הוא רק מסתתר מאחורי חורבה. וכך נולד הרעיון של בית אורות. והערבי שמכר לנו אותו, ברוך השם, מבלה יפה בדרום אמריקה, ובמקום ישיבה, ונשמע שם קול קורא, שמע ישראל, לומדים תורה, ברוך השם. כשחנכנו את בית אורות, עשינו חנוכת הבית מיוחדת במידה. ובחנוכת הבית הזאת הזמנתי אנשים שהאמנתי שהם צריכים להיות שותפים. היה ציבור גדול של כ-1,000 איש, אבל על הבמה, על הרמפה שם, עמדו ראש הממשלה, ואז יצחק שמיר, השם יאריך ימיו, והוא קרא ואמר בעוז, פה היה שכונה יהודית, וההבטחה הזאת מחכה עוד למימוש, לא הושלמה די הצורך. ועמד שם חברינו זבולון המר, זיכרונו לברכה, ואמר דברים יקרים מאוד, ואחר כך מותגור, המח"ט שלנו משחרר לירושלים. ואני ידעתי אחרי כל זה שעדיין לא נאמרה המילה הגדולה. ואמרתי לארה מן, ארה הייתה אשתו של גיורא, אלמנתו, הזמנתי אותה באופן מיוחד לבוא לכנס הזה,
וביקשתי ממנה לומר דבר לזכרו של יואב. היא אמרה, אני לא יודעת לדבר, ופה רבנים כאלה, איפה אני אמצא את עצמי? אמרתי לה, אלא את מוכרחה לומר משהו לזכרו של יואב. למענו, לא למענך, לא למענה, למענו. הזמנתי אותה, הייתה שם על הרמפה, ואמרה את הדברים הבאים, לא אשכח אותם לעולם. היא אמרה כך, גיורא לא היה אדם דתי. כל המשפחה שלנו לא דתית. אבל גיורא היה ישר כאשר עשה אלוהים את האדם ישר. הוא היה ישר באדם. ומכיוון שהוא היה ישר, הוא אהב את ירושלים. כי כל אדם ישר אוהב את ירושלים. ואני בטוחה שעכשיו בשמיים יש לו נחת רוח מזה שמקימים כאן ישיבה, ויהודים יהיו כאן, וגם יתפללו כאן, וגם ילמדו תורה. אולי גם ילמדו תורה לזכרו. ואז לפתע היא אמרה, אני שאלתי אותה אחר כך, מאיפה זה בא לה? אמרה, אני לא יודעת. אמרתי לכם שאנחנו לא משפחה דתית. ולכן, הבן שלי, ספק רב אם יבוא לכאן ללמוד תורה. אבל אני בטוחה שהנכד שלי יבוא לכאן וילמד תורה ויגיד קדיש לזכרו של גיורא. אמרה ופרצה בבכי והייתה בכה כל הציבור כולו. הבן שלה התחתן עם בת מקיבוץ שלוחות, חזרו בתשובה, הנכד הגיע לבית אורות ואמר קדיש לזכרו של גיורא. תראו מה זה, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אתם מבינים, במלחמה הזאת, המושגים והחלוקות והסטיגמות השתנו לגמרי. לא בהכרח, אחר כך הם שבו. אבל הייתה כאן פריצת מערכות שאותה אנחנו צריכים לשאת בליבנו. אם הייתי מחפש איזשהו ביטוי מתוך הפרק הזה, מזמור שיר ליום ירושלים, מה היה המזמור שבעזרת השם יאמרו הלוויים בבית המקדש בשעה שיגיע ירושלים, אחרי שיגיע המקדש. היום הזה לא יסוף. היום הזה חתום בחותם של נצח. ואל תתרשמו מן העובדה שהיום, ברוך השם, חוגגים אותו כאן, בהר עציון, בישיבות אחרות, ובציבור הציוני הדתי, ואצל אחרים הוא כמעט נשכח. אני מוכרח להגיד את החוויה שלי. לרגע אמרתי לאשתי, אני רוצה לראות איך יציגו, איך יפתחו, כמו שפותחים בחגים, כמו שפתחו ביום עצמאות, את יום ירושלים בטלוויזיה במבט. 5 דקות ביני לבין. אני מגיע, פותח את הטלוויזיה, ויש שם, אני יודע מה, מתן גביע המדינה בכדורגל לבני סכנין. זה יפה שהם זכו. אני דווקא מבסוט שהערבים זכו בכדורגל. למה לא לפרגן להם? אבל זה מה שיש לספר ביום ירושלים. בתחילת המבט. טוב. אל תתרשמו מזה. זה כואב. אבל היום הזה ייאבק על מקומו בתולדות האומה ויחתם בחותם נצח. גורלו בעזרת השם לא יהיה, כי גורלם של אותם ימים שעליהם מסופר במגילת תענית, שהיו ועבדו, וגם אם נחלקו חכמים, האם בטלה מגילת תענית או לא בטלה מגילת תענית, אנחנו יודעים פוק חזי מהים הדבר.
מי מכם יודע היום למשל מתי חל יום ניקנור? ומתי חל היום של כיבוש אשקלון? עשרות חגים שהיו מגב שני ועבדו. אחד נשאר. אחד נשאר חתום בחותם של נצח. ימי החנוכה. לכן זה לא התמודדות פשוטה ולא מובנת מאליה. מה יהיה בעוד 100 שנה? ולכאורה, למי שמתבונן במה שקורה עכשיו, והניסיון במידה רבה אפילו אפשר לומר להשכיח את היום הזה, את יום ירושלים. מתוך תפיסות עולם ששואלות מה לנו ירושלים, ושואלות לה מה לנו ארץ ישראל, ומתוך פגישות פוסט-ציוניות שבכלל מנסות לגמד גם את מה שאירע במלחמת ששת הימים, בכלל לא עמדו לפני השמדה, ובסך הכל היה איזה מין מאבק טקטי, גם זה כבר מלחמת יש ברירה ולא מלחמת אין ברירה. אני לא יודע אם אתם מודעים לזה, זה גל ששוטף היום את ההיסטוריונים החדשים. עוד ישמע. ועוד יתברר מקומו של היום הזה, הנצח זו ירושלים בתודעת האומה. אני לא אומר, זה עומד למבחן, אנחנו גם בריקודים פה בירושלים מלכה ורחמים תשוב צריכים לבקש את תיקונו של יום ירושלים, אבל בחסדי השם הוא יקבע בתודעת הנצח של האומה. לא נהיה כפויי טובה. וגם כשיבנה מקדש ויעמוד על תילו, וישאלו הלוויים, מה השיר של יום לומר? אתם יודעים, אני כאן לא מעיז להתחיל להרחיב בהלכה, אבל מלבד שיר של יום שהיה נאמר כבר יום יום, הלוויים בבית המקדש היו גם שרים, שירים מיוחדים, מזמורים מיוחדים לימים הטובים. לא כן הדבר. אם כן, אם לא היה שיר מיוחד למשל לראש השנה, מה פשר הביטוי נתקלקלו הלוויים בשיר? וכי במה היו צריכים להתקלקל אם יודעים איזה יום היום שני, שלישי, רביעי או חמישי? אם מדובר בשיר של יום רגיל, ברור שמדובר בשיר של יום שלנו, שהיה נאמר למוספים, שיר של יום שהיה שיר של יום לראש השנה. תיקו בחודש שופר, בכסל יום חגינו. זה היה שיר של יום לראש השנה, שהיה נאמר למוספים. וכך גם בימים טובים אחרים, במסורות קדומות יש לנו בדבר, ולא רק לחגים שנקבעו מדאורייתא, גם לחנוכה היה מזמור כשהיא חנוכת הבית לדוד. כשיעמוד מקדש על תילו וישאלו מה השיר יאמרו הלוויים ביום העצמאות, הם ישירו שיר המעלות בשוב השם, שיבת ציון, היינו כחולמים. יש להניח שהם לא ישירו שם התקווה. אולי הם ישירו את שיר המעלות במנגינה שלהם. אני אומר דברים שיכולים להישמע לכם כפיקנטים, אבל באמת אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם יום הוא שנקבע בתודעת האומה, אין לך מילים גדולות מזה? אז ימלא שחוקפינו, שומנו מילה, אז יאמרו בגויים, בגיל השם לעשות עם אל. ומה שיר של יום יאמרו הלוויים בבית המקדש ביום ירושלים? שיר המעלות לדוד, שמחתי ואומרים לי בית השם אליך. עומדות היו רגלים בשערייך ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. שנקבע בראש מקדם כדי להיות מעוגן ביום ירושלים. אז רק שני ביטויים מתוך המזמור הזה, עם החיבור לימים שלנו. שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית השם אליך. לא השאלה גדולה, בימי דוד לא נבנה המקדש, ובכן לאן ילך דוד? ובקרי המקרא נתלו בזה, למה הוא כמובן שדוד הושתל כאן מאוחר יותר. לבין הפנים.
וכבר חז"ל שואלים בדרכם שלהם את השאלה הזאת, איך שהיא אומרת לדוד, הלא לדוד נאמר, דמים רבים שפכת לפני ארצה, לא תבנה בית לשמי. רק מימי בנו נבנה המקדש, אז לאן הוא הולך? מילת המפתח היא, שמחתי באומרי בית השם מלך. אומר דוד המלך, אינני יודע אם אתה ייבנה. עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שנה, עוד שנתיים, אולי עוד דור, אולי עוד שניים. אולי תתפוס אותי במילים הרב יצחק. אינני יודע. אבל אני שמח ואומרים לי, כשאני רואה סביבי חבורה שרוקדת ולירושלים נרחב ברחמים תשוב, אני שמח איתם. אנחנו בדרך. שמחתי באומרים לי בית השם בבך. יכול להיות שהדרך לבית השם צריכה עוד לעבור דור של מלחמות. ויכול להיות שבקרבות בציר פילדלפי ובירומי רמת הגולן וביהודה ושומרון ובמפעל ההתיישבות אנחנו מקיימים באומרים לי בית השם בבך. אבל מה נאמר לדוד? ולמה לא יבנה בית? מי ראו יותר ממנו? ריבונו של עולם אומר, זה פשוטו של מקרא. ושמתי מקום לעמי ישראל, ונטעתי ושכן תחתיו, ולא ירגז עוד, ולא יוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה, יגיד לך השם כי בית יעשה לך השם. מנך אשר יצא ממאיך, הוא יבנה בית לשני. לשון אחרת, לא מענישים פה את דוד, על זה ששפך דמים, ולא על זה שהיה בעל אכזריות, ידע את הרמב״ם. פשוטו של מקרא, אומרים לדוד, עדיין לא תמה המלחמה. עדיין לא תמה התהליך של ביסוס עם ישראל בארצו, שהוא תנאי לכינון משה מקדש. וכל עוד העם לא שוכן לבטח בארצו, גם ריבונו של עולם כמו קברנית הספינה אומר, אני מתהלך באוהל המשכן. העם יישב לבטח, גם ביתי יתכונן. זה פשוטו של מקרא. ודוד המלך יודע, הדרך למקדש עוברת עכשיו דרך ביסוס המלכות, דרך נטיעתו של עם ישראל בארצו, דרך ביטחון והתיישבות. אבל באומרים לי בית השם אלך, שם בלב מפרקס את הציפייה, ולא רק בלב, להכין את היסודות, להכין את הכסף אשר לכסף לכסף אשר לזהב לזהב, להכין את השירים שיושבו בבית המקדש, להכין את מחלקות הנביאים, להכין את התוכניות האדריכליות, כפי שמתואר בדברי הימים, גנזכר, מבואב, הכל ככתב יד מאת השם על העסקי, כל זה מכין דוד. כל זה כלול, ושמחתי באומרי לי בית השם אלך. אנחנו בדרך, אנחנו רוקדים בדרך לבית השם. ומי שכך חי, ובתחושה כזאת הוא עומד, גם אם עדיין הוא לא מגשים בפועל את כל יעודו, ואנחנו לא מזלזלים בהגשמה, חלילה, לאלה שיחשבו שכל הכיסופים והחלומות די בהם בלי להגשים. אל להאשים בכך את דוד המלך. הוא איש ההגשמה, היודע להיות דובר ועושה. אבל גם כשהכל עדיין לא נשלם, באומרים לבית השם מלך, מי שלא ההרגשה החיה שלו, זוכה. שימו לב, שוב למי שיש לו ככה, רגישות ללשון הכתוב, שמחתי באומרים לי בית השם מלך, עומדות היו עגלים בשערי ירושלים. הופ! עוד לא אמרתי, קפיצת הדרך אנחנו בשערי ירושלים. יכול להיות שזה ייקח דורות, אבל כבר עומדות היו עגלים בשערי ירושלים. מי שחי את באומרים לי בית השם מלך, כבר עומדות רגליו בשערי ירושלים, אפילו כשהוא נלחם,
בשערי דמשק. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. אני רוצה לומר לכם, אילו היינו צריכים להושיב היום, חשבתי על זה, היום חשבתי על כך, אילו היינו צריכים להושיב היום איזשהו קופירייטר, אתם יודעים מה זה קופירייטר? שיום מקצוע כזה, שמתחרים עליו טובי היוצרים, קופירייטר, שיכתוב סיסמה ליום ירושלים. לא היינו רוצים סיסמה יותר טובה מאשר כעיר שחוברה לה יחדיו. כשאתה בוחן את הביטוי, איזשהו ביטוי קצת מיוחד, קצת סתום, אתה רואה כיצד הוא בא לידי ביטוי בכל הרבדים. מה זה עיר שחוברה לה יחדיו? אז, בימים ההם, ומה זה בזמן הזה? בימי דוד, רבי יצחק בוודאי מלמד על כך, אני שומע על הסיורים. עיר שחוברה לה יחדיו, עיר דוד, שם, מדרום להר הבית, בגרעין הקדום של ירושלים, עיר יבוס, למקדש מלך עיר מלוכה בהר הבית, ועיר שחוברה לה יחדיו, מקדש מלך עיר מלוכה, דוד לא מסתפק במלכות, מקדש נגד אליו, עיר שחוברה לה יחדיו, בקיצור, הר הבית ועיר דוד. ובתווך, אם יש עוד איזשהו גבי, תרופאון, כפי שהוא נקרא בפי יוסף בן מתתיהו, אז צריך למלא אותו, ויבל את המילו, עיר שחוברה לה יחדיו. נו, ובימינו שלנו, איזה ביטוי היה יכול להיות יותר נאות מאשר כשהעיר שבנה יושבת בליבה חומה, חוברה לה יחדיו. נפרצו המחיצות, תהיה חוברה. זה במישור הארצי, הפשוט, הגיאוגרפי. אז, בימים ההם, ובזמן הזה. חזרנו מסתפקים. אומרים, עיר שחוברה לה יחדיו, שעושה כל ישראל חברים. אז אתה אומר, דרשה. מה לעשות, האיש שעומד לפניכם, לא יכול ליטול דרשה. אני בכוח הזה לפני ימים ספורים עם פרופסור חשוב, פרופסור שינען, אומר, אל תחפש את דרשות חז"ל בפשוטו של מקרא. הם אמרו את הדברים לצורכיהם, נתנו את הפסוק ועשו אותו כמין חומר. זה נכון, לעיתים רחוקות. יש בורטים חסידים כאלה. עומק דרשות חז"ל, הדרש יונק מעומק המשל. ועכשיו אנחנו לא מלמדים שיעור בתנ"ך. שעושה כל ישראל חברים, מהיכן אתה לומד. תראו את ההמשך. ירושלים הבנויה היא כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטי יה, עדות מישראל, להודות לשם השם. דהיינו, ששם, שמלשון נימו, כי שם, עלו השבטים, עולים לרגל, מקום פלוני, מקום אלמוני, שלום עליכם אנשי פלוני, הגעתם לשלום, תראו את התיאור במסכת ביכורים, כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם היו שבטים, הרי שחז"ל דורשים את זה מתוך עיגון ממש בהמשך כתוב. בימים האלה, עשתה ירושלים כל ישראל חברים. ובים בזמן הזה, בזמן הזה, כשנשמע כל מבשר ואומר, הר הבית בידינו, זרן עבר, זרן עבר, בכל לבבות של כל איש ישראל בעולם. פעם, כשלימדתי, או ששוחחתי על כך עם קבוצה של בנות צעירות, אמרתי להם, הייתי מטיל עליכם פרויקט, אני מחכה שהפרויקט הזה עוד יתממש. לכו וראינו 200 איש מכל קצות העם שהיו באותה תקופה. נערים, מבוגרים, זקנים, בארץ, בחוץ לארץ, חיילים, אזרחים, אנשים, נשים. איפה היית כששמעת
את הקול המבשר ואומר, הר הבית בידינו. ושמעת את קולם של הצנחנים נושקים לאבני הכותל ובוכים. איפה היית ומה עשית? נדמה שבארצות הברית יצא ספר כזה, איפה היית בזמן רצח קנדי? נכון? יש ספר כזה. בסדר, כל הכבוד. ובואו נלמד מהם, איפה היית כשנשמע הקול הזה, הר הבית בידינו. זה מרתק, וכל אחד מהמבוגרים לפחות יעשה את חשבונו ויגלה. כאילו שחומרן יחדיו. היה איזשהו רגע שכל הלבבות של עם ישראל דפקו ולירושלים נלחה. והייתה איזו השפעה עצומה, שעושה כל ישראל חברים. עד עצם היום הזה, עם כל הניסיונות ליצור פירודים וליצור מחלוקות. נקודת הפנים ירושלים. ובכן, שחובר עליי יחדיו ואני שואלו. וירושלים הבנויה כעיר שחובר עליי יחדיו, שמחברת את ליבם של ישראל לאביהם של השמיים. חז"ל כבר אומרים, כעיר שחובר עליי יחדיו, ירושלים של מעלה וירושלים של מטה. מכוונות זו כנגד זו. חובר עליי יחדיו, כן. מה כל עניינו של המקדש שלו אנחנו נחשפים? מה כל העניין של הבקשה שלנו לשוב אל הר ביתנו? כי שם אנחנו נפגשים, המקדש מקום המפגש. שם שואה שכינה, שם עין של מעלה פוגשת עין של מטה. שם שואה רוח הקודש, זה עומק הפנימיות של הכיסופים לירושלים של מעלה שתי. תהיה נושקת ירושלים של מטה. והיה זה רגע בעת שחרורה של ירושלים, ולא נשכחם, שעיר שחוברה לה יחדיו. אני זוכר לידי, כאן בכותל, עומד צנחן בחור שלא יודע כלום. והוא כל כך נרגש, הוא אומר לי, חנן, תגיד לי, מה אומרים? רצה לומר תפילה, ראה את כולם, מה אומרים? אז אני אומר לו, תגיד תפילה. אבל אני לא יודע להתפלל. חבר טוב. אז אני אומר לו, אז תגיד שמה ישראל. הוא אומר, אבל אני לא יודע להגיד שמה ישראל. אז אני אומר לו, תגיד אחריי, אני צועק שמה, הוא צועק שמה אחריי, ישראל, ישראל, השם, השם. הייתה פה איזושהי פריצת לבבות שאי אפשר לתאר במושגים רציונליים. כי אם היית מדבר עם אותם צרכנים, ולא רק עם אותם צרכנים בכלל, עם כל אחד ששמע את הדברים חודש לפניכם, על הכותל המערבי, מי שמע ומי ידע על הכותל המערבי? תבינו, היו 19 שנים של שכחה, לא מאוד מכוונת, אבל בפועל שכחה גדולה, כל אותם 19 שנה, ממלחמת השחרור ועד מלחמת ששת הימים, הר הבית והכותל וירושלים, כל אלה היו אקסוולט, מחוץ לתחום ההשגות שלנו. היום כשאני בוחן את זה במבט לאחור, זה נראה כל כך מוזר. לא זכרות. אחרי הכל רוב היהודי שחרב. כשאנחנו בני כפר עציון אמרנו שאנחנו רוצים לשוב הביתה, היינו נראים כמו אנשים תימהוניים. וגם בעיני עצמנו היינו תימהוניים בשנים הללו שבין מלחמת השחרור למלחמת ששת הימים. אבל בסדר, שהוא הביתה, זה עוד איזשהו מושג נורמלי, ריאלי, הר הבית. תזכר לטוב, אני מוכרח פה לומר, הרבץ הזאת, נעמי שמר, שממש ברוח הקודש כתבה את השיר ירושלים של זהב לפני המלחמה. ופתאום, ככה יבשו בורות המים, גרשו קריקה, ואין פוקדת הר הבית בעיר העתיקה, ובמערות אשר בסלע מייללות רוחות, ואין יורד לים המלח בדרך יריחו. כל המילים הללו שהיא כתבה לפני, ביום העצמאות שלפני מלחמת ששת הימים, שהתבררו בדיעבד כמעט הייתי אומר, כאיזשהו ערגת נבואה. מי
חשב על זה בכלל? מי חשב? והנה עומדים הצנחנים בכותל, ועומדים, כפי שסיפר לי פעם האלוף יוסי יופה, אלוף יופה, עם חטיבה 10, יורדים לשם השייך עם הטנקים, ושומעים בטרנזיסטור את הר הבית מידינו, החיילים קופצים מהטנקים ורוקדים שם בחולות המדבר. כעיר שחוברה לה יחדיו. מפריצה, ולו לרגע, איזו מחיצה של ברזל בין ישראל לאבים שבשמיים. אז תגידו, אתה בעצמך אומר, לו לרגע. אבל הרגע הזה הוא מלמד יותר מאשר אלפי רגעים, מיליוני רגעים של אטימות על מה שבאמת מונח לעומק לבם שצריך. כשם שעוד מעט קט חג מתן תורה, תורה שבה נפקעו ערכיים, ומעמד הר סיני נותר בעינו גם אחרי שישראל עשו את העגל, וגם אחרי שירדו למעלתם. אפשר שזה מהלך אלוקי, להחזיק, לקבוע איזה שם נקודות ציון גבוהות רחוקות, שאחר כך צריך שנים לבנות את המילו כדי למלא את הפער שנותר בין הרגע הגדול לבין המציאות שנבנית אליו. וזה השליחות שלנו. וזה התפקיד שלנו. ראו, שלושה רבדים כעיר שחוברה לה יחדיו, ואת שלושתם חווינו במלחמת ששתיים. ועל כך, על כך, מלבד ההצלה ממיתה לחיים, ראוי לומר את ההלל. שחוברה העיר החדשה והעיר העתיקה. חוברה הכנסת, גם אם עוד לא יודעת את זה, להר הבית, כדי לרמוז על מקומה של הסנדרים. חוברה ליחדיו. שחובר ליבם של ישראל זה לזה, ושחובר ליבם של ישראל לאביהם של השמיים. וכל זה בזכות החיבור, היום המילה חיבור היא כל כך יקרה בעינינו, אחרי ששמענו כל כך הרבה זמן את המושגים האלה של תוכנית ההתנתקות. סוף סוף, נדבר קצת פעם אחת על תוכנית ההתחברות ביום ירושלים, כעיר שחוברה לה יחדיו. לא מתנתקים. כל החיבורים הללו, בשלושת הרבדים, מהשטח, בעם ובעליונים ובתחתונים, בזכות החיבור הזה של עם ישראל לירושלים. עם ישראל לירושלים אהובתו. אני רוצה לסיים בזה ולומר לכם, אולי גם לקרוא לפניכם משהו שחשבתי שראוי שיקרה כאן. מה לעשות? אפשר גם לראות פיוטים ותפילות ושירים שלא מצאו את מקומם בספר תהילים, אבל בכל זאת הם קוראים אל ליבנו, כמו הביטוי המופלא הזה, כעיר שחוברה לה יחדיו. אז כשסיפרתי לכם, באותו רגע כשעמדתי בעיר העתיקה, בין גללי העיזים האלה, וקצת רגע שיכולתי להתייחד עם עצמי, כי כל הזמן הייתה העמולה והסערה, וגם בכותל, אתה רואה את העיר הזאת, הפצועה הזאת, הכואבת הזאת. ואתה נזכר במפקדים, ובחברים, ובלוחמים שנפלו, ויחד עם זה השמחה הזאת, ועין אחת בוכה והשנייה צוחקת. אמרתי, צריך למצוא איזשהו ביטוי להרגשה הקשה הזאת, המיוחדת הזאת. ואחר כך, זמן קצר לאחר מכן, כשהלכתי, לאחר המלחמה, מצאתי איזה עיתון, ובו פורסם שיר. והשיר הזה הוא שירו של יצחק שלו.
יצחק שלו צריך להזכיר את זכותו הגדולה, בעיקר מפני שיש לו חומץ בין יין, למי שמבין על מה אני מדבר, חומץ בין יין שכמעט אפשר לומר משחית את סגולותיו של האבא. ומצאתי את השיר הזה, הוא כל כך דיבר אל ליבי, אמרתי, נקרא אותו גם. פרסמתי אותו וכתבתי, לכבוד יום ירושלים, ניתן את רשות השירה שבלב, לאוהב ירושלים, יצחק שלו. והשיר הזה שמו, כאיש המדבר באישה. האיש זה עם ישראל, האישה היא ירושלים. שחוברה לה יחדיו. החיבור הזה גם הוא שייר לב, שחוברה לה יחדיו. לב ישראל ולב ירושלים. כאיש המדבר באישה, אדבר בחביר. נכבדות ויקרות ורקות. אומרה את המילים אשר הנה, טובות מן הלטיפות וחמות מן הנשיקות. כינויים מחפש לך, כמו תכשיטים עזובים עתיקים, שבאחת סמטותייך בכוך של צורף ועינו של מבין מחכים. הראה לאורך את יופייך, הצופים, הזיתים, ההיכל, ובאור דמדומייך את גאה, כאילו אני פרסתי מעל ראשך מלמלת שמי ערב. וכרעננת טועים. כמו את ענק החומות סביב מוריית צווארך אני תליתי, ובראש מחנה גבעותייך יורד בברוד ים המלח אני חניתי. כבר עליתי בדרך ערים אחרות אל נצרת או אל צפת, אך תמיד גם חזרתי סיפרתי. ראיתי אחת שדומה לך, אבל אין זו את. ראיתי חומות אדומות לשלך, ברומא, ביורק, ולובן העצב שלך, שהוא מוסיף למימד הקלסטר הנשי, מימד של קדוש ומלאך. ערים בריביירה ראיתי, כתובות על המים ושומות על החול, ולא כן את פה נחצבת מסלעך, באזמר איסורים, במפסלת השכול. אך יפה לי לך, כמו שאת רעייתי, ויפה חיוכך הקרוב. יפה כמו שאת בקמת עינייך שרב מכל עין ראו. וכאן הוא עולה. כי אינני צעיר אוהליבה רעייתי כיום בו קראו לך יבוס. על שנינו עברו כל דברי הימים שבדם ובאש נכתבו. ינה כאיש השותק לאישה שחזרה משביה לביתו, ואיננו שואל לאשר עברה למן היום בו לוקחה מאיתו. רק בלילה ישמע את בחייה על קרו ויראה סרטות צלקות. מעולם לא יקרה כבלילה ההוא בו ראה את פצעה בחיקו. והפצעים עדיין שודדים דם, וחסדי השם עוד ירפאו, וגם אנחנו נהיה שותפים בריקויים. גם כיפת הכסף וגם כיפת הזהב הם פצעים בבשרה של ירושלים. הם עוד ירפאו. אבל גם המציאות הזאת, המסובכת הזאת, המיוסתרת הזאת, אחרי גאולתה של ירושלים, צריך לזכור את הביטוי הזה, הוא כל כך קורע לב ומביא לאהבת לב. ינה כאיש השותק לאישה שחזרה משביה לביתו, ואיננו שואל לאשר עברה למן היום בו לוקחה מאיתו.
רק בלילה ישמע את בכייה על קרוב ויראה שרטות צלקות. מעולם לא יקרה כבלילה ההוא בו ראה את פצעה בחיקו. בכל זאת חג שמח.